תחשבו רגע על הסביבה שלנו, על הפארק, המדרכה שאנחנו הולכים עליה, אפילו על השיפוע הקטנטן הזה בחניון. רוב הסיכויים, וזה די מדהים לחשוב על זה, שבעצם כמעט שום דבר מזה הוא לא באמת טבעי. כל פרט כזה הוא תוצאה של תכנון ממש קפדני, של כוונה נסתרת שעיצבה את האדמה כדי שהיא תתאים בדיוק לצרכים שלנו. כאן אנחנו הולכים לפצח את השפה הסודית של התוכניות האלה, ולהבין איך הן הופכות שטח פראי לעולם המוכר לנו. במבט ראשון זה נראה וואו, כמו קשקוש מסובך של קווים, נכון? אבל מה שיש פה זה מסמך עם כוח אדיר. זו תוכנית פיתוח. אפשר לחשוב על זה כמו על קוריאוגרפיה מדויקת של תנועת האדמה, שמכתיבה איך בדיוק ייראה הנוף החדש. אז איך מפצחים את הקוד הזה? אוקיי, בואו נצלול פנימה. אז הכל מתחיל באתגר הכי בסיסי שיש, פיסת קרקע. היא אף פעם לא מגיעה כמו דף חלק. היא לא שטוחה, היא לא מושלמת, יש בה גבעות, יש עמקים, יש שיפועים לכל כיוון. והאתגר הגדול של אדריכלי הנוף הוא לקחת את השטח הגולמי והמורכב הזה, את כל הבלגן הזה, ולהפוך אותו למרחב בטוח ושימושי. מקום שאנחנו, בני האדם, יכולים לתפקד בו. וזו באמת שאלת $1,000,000, לא? איך לוקחים משהו כל כך מורכב כמו טופוגרפיה, עם כל העומק והגובה, ומצליחים איכשהו לייצג אותו על מדיום שטוח לגמרי, כמו דף נייר או מסך מחשב? ובכן, התשובה נמצאת בשפה מאוד מיוחדת, שפה שעשויה כולם מקווים. אז השלב הראשון הוא לא לשנות כלום, ממש כלום, אלא קודם כל להקשיב. להקשיב למה שהאדמה מספרת לנו. והדרך לעשות את זה היא בעזרת מפות טופוגרפיות. אלה מפות שמשתמשות בשפה ייחודית כדי לתאר את פני השטח בדיוק כפי שהם קיימים עכשיו. הכלי המרכזי בשפה הזו, לב העניין, אלה קווי הגובה, או כמו שקוראים להם בהגה המקצועית, קונטורים. תחשבו עליהם כמו על טביעת האצבע של השטח. כל קו כזה מייצג גובה קבוע, וכשמסתכלים על כולם יחד, פתאום מתקבלת תמונה תלת-ממדית שלמה של פני הקרקע. וללמוד לקרוא את הקווים האלה, זה די אינטואיטיבי האמת. לכל קו יש מספר שאומר מה הגובה שלו. כשהקווים ממש צפופים אחד ליד השני, זה אומר שהשטח תלול מאוד, כמו צלע של הר. כשהם רחוקים זה מזה, אנחנו מבינים שהשטח מתון יותר. וצורות עגולות שסוגרות על עצמן, אלה בדרך כלל מסמנות פסגה של גבעה, או לחילופין שקע. כאן מתחיל הקסם האמיתי. כי אחרי שהבנו איך השטח נראה עכשיו, אנחנו נכנסים לתמונה עם הרצונות שלנו. אנחנו רוצים לבנות פה בית, לסלול שם שביל, ליצור חניון, וכמעט תמיד התוכניות האלה דורשות צורת קרקע שונה לגמרי מזו שקיימת במציאות. נוצר קונפליקט. אז איך פותרים את הקונפליקט הזה? ובכן, כאן נכנס לתמונה תהליך שנקרא עבודות אפר, או באנגלית grading. זה בעצם התהליך המכוון של עיצוב מחדש של פני הקרקע. וזה לא סתם להזיז אדמה ממקום למקום, ממש לא. זו פעולה הנדסית מדויקת ומדעית, שהמטרה שלה היא להשיג יעדים מאוד ספציפיים, כמו ניקוז נכון של מים, או יצירת שיפועים שיהיו נוחים ובטוחים. האיור הזה מראה לנו בדיוק את לב העניין. כל תוכנית פיתוח כזאת מבוססת על שתי פעולות עיקריות. הראשונה היא חיתוך, או קט, שזה אומר להסיר אדמה ממקומות שהם גבוהים מדי בשבילנו, והשנייה היא מילוי, פיל, שזה פשוט להוסיף אדמה למקומות נמוכים מדי. זה קצת כמו לפסל בחומר, רק בקנה מידה ענק ועם טרקטורים. אז בעצם כל תוכנית פיתוח היא מין סיפור קצר, עם לפני ואחרי. היא מראה לנו את קווי הגובה הקיימים, בדרך כלל מסמנים אותם בקווים מקווקווים, ומולם את קווי הגובה המוצעים, החדשים, שמסומנים בקווים רציפים. והפער הזה בין שני סוגי הקווים, זה בדיוק הסיפור כולו. זה השינוי שאנחנו רוצים לחולל בשטח. אבל רגע, בואו נעצור. למה בעצם כל המאמץ הזה? להזיז טונות של אדמה זה סיפור יקר, זה מסובך? הסיבה היא שבסופו של דבר, המטרה של כל התכנון המורכב הזה היא אחת, לשרת אנשים. המטרה היא ליצור סביבה שהיא לא רק יפה, אלא קודם כל נגישה, בטוחה ונוחה לכולם. אוקיי, אז בואו נהיה פרקטיים. אחד הדברים הכי קריטיים בעבודות אפר זה למשל ניקוז. צריך לתכנן שיפועים כאלה שידאגו שמי גשם יתרחקו מהיסודות של הבניין, ולא יצטברו ויגרמו להצפות. ובאותה נשימה, אנחנו מעצבים את הקרקע כדי ליצור שבילי גישה, כבישים או מדרכות, בשיפועים שמאפשרים תנועה נוחה ובטוחה לכל אחד. 8%. זהו, מספר קטן, נכון? אבל מאחורי המספר הזה מסתתר רעיון עצום.
לפי תקן 1918 ישראלי, זהו השיפוע המקסימלי שמותר לתכנן לרמפה נגישה. מספר אחד, פשוט, שמבטיח שאדם בכיסא גלגלים, הורה עם עגלת תינוק, או קשיש עם הליכון, יוכלו לנוע במרחב הזה באופן עצמאי ובטוח. וזה לא נעצר שם, ברמפות. העדכן הזה, תראו, הוא חושב על הכל. הוא מגדיר מידות מדויקות, לרוחב של דלתות, למסדרונות, למרחבי תמרון, כמו בתוך שירותים. כל המספרים האלה נועדו להבטיח מה שנקרא עיצוב מכליל, תפיסה ששמה את האדם במרכז, ויוצרת מרחבים שבאמת מתאימים לכולם, בכל מצב ובכל שלב בחיים. אוקיי, אז יש לנו תוכנית גאונית על הנייר, אבל איך דואגים שמה שקורה בשטח יהיה בדיוק, אבל בדיוק מה ששורטט? כדי שהרעיון יהפוך למציאות, כל מי שמעורב בפרויקט, מהאדריכל, דרך הלקוח ועד אחרון הפועלים בשטח, כולם חייבים לדבר באותה שפה. שפה גרפית אחידה וברורה. הפתרון הוא שפה משותפת. סט של כללים גרפיים בינלאומיים שכולם מבינים. עקרונות כמו קריאות, עקביות ודיוק הם לא המלצה, הם פשוט חובה. הם אלה שמבטיחים שסמל של עץ יובן כעץ על ידי כל אחד, שקו מקווקו תמיד יצג מצב קיים, ושכל המידות יהיו מדויקות ברמת המילימטר. וזה ממש לא משנה אם התוכנית שורטטה ביד עם עיפרון כמו פעם, או יצאה ממדפסת לייזר אחרי שעות של עבודה על המחשב. השפה, העקרונות, הם בדיוק אותו הדבר. הסטנדרטים האלה הם בעצם הגשר בין החזון של המתכנן לבין הביצוע בשטח. הם אלה שמונים טעויות יקרות ותסכול מיותר. אז בפעם הבאה שיוצאים החוצה, אולי כדאי לנסות להסתכל על העולם קצת אחרת. לשים לב לשיפוע העדין הזה במדרכה, שמוביל את המים בדיוק לפתח הניקוז, או לצורה של הגבעה הקטנה בפארק, שנועדה ליצור פינת ישיבה שקטה ומוגנת, או לרמפה שמאפשרת גישה נוחה לכולם. מאחורי כל אלה מסתתרת תוכנית, ושפתה כבר לא כל כך סודית. לפחות לא בשבילנו.